סינוסיטיס היא דלקת של רירית הסינוסים, מערות הפנים והאף, ויכולה להיות חריפה או כרונית. עם זאת, יש מספר תסמינים חשובים שמסייעים לאבחון המחלה. על התסמינים של סינוסיטיס ודרכי האבחון בסרטון הבא. אז בעצם מה הם התסמינים של סינוסיטיס? מה אנחנו מרגישים כשיש לנו סינוסיטיס? אז דבר ראשון, אף סתום. אף סתום יכול להיות כתוצאה מבצקת של הריריות של האף, והוא יכול להיות סתום כתוצאה מזה שהוא מלא בנזלת, אבל אנחנו נרגיש אף סתום. דבר נוסף שמופיע הוא כאבים. הכאבים הקלאסיים של סינוסיטיס הם כאבי ראש לוחצים. התחושה היא כאילו הראש עוד שנייה מתפוצץ. הכאב הקלאסי הוא במצח ובלחיים, יכול להיות לחץ בעיניים, שזה מאוד אופייני. פחות אופייני, אבל גם יכול להיות זה כאב ברקות, וכאב בחלקים האחוריים והעליונים של הראש. יכול להיות לחץ באוזניים, שזה גם ביטוי מאוד אופייני לסינוסיטיס. סימפטום שלישי מאוד מאוד אופייני לסינוסיטיס, זה נזלת מוגלתית. נזלת מוגלתית זה דבר מאוד אופייני למחלת סינוסים. בדרך כלל המקור שלה הוא החללים של הסינוס ולא סתם האף. תלונות אופייניות מאוד נוספות זה אובדן של חוש הריח, מה שאנחנו קוראים אנוסמיה. יכול להיות כאב בזמן כפיפה קדימה. יכול להיות כאב בשיניים, הרבה פעמים סינוסיטיס בסינוס של הלחי מתבטאת פשוט בכאב מאוד חזק של השיניים, ואנשים הולכים לרופא שיניים, חושבים שזאת הבעיה. הבעיה היא הסינוסים. סימפטומים נוספים יכולים להיות סימפטומים כלליים של מחלה, חום, כאבים כלליים בגוף, תחושת חולשה. זה פחות או יותר הסימפטומים הקלאסיים של סינוסיטיס רגילה. מה שצריך להדליק נורה אדומה, ואנחנו צריכים להיות מאוד מודאגים, זה כשבזמן שיש לנו את התלונות האלה, פתאום מופיעה נפיחות או אודם בעין, או שינוי במצב ההכרה, פתאום שקיעת הכרה, בן אדם נהיה מבולבל. אלה מצבי חירום שמחייבים פנייה מיידית לבית חולים. מה שיכול להיות שקרה זה שהזיהום הזה שהתחיל בסינוסים עבר לעין וגרם לאודם של האפיים של העין, אודם בתוך העין, בליטה של העין קדימה, או חדר למוח, לקרומי המוח, מה שאנחנו קוראים דלקת קרום המוח או מנינגיטיס, וגורם בעצם לבן אדם להיות מבולבל, שקוע במצב ההכרה שלו. אלה מצבי חירום שאומרים לנו לטוס מיד לבית חולים. שלושה סימפטומים המאוד אופייניים שכשיש אותם, זה די ברור שיש סינוסיטיס, גם בלי לעשות שום בדיקה נוספת. זה שילוב של כאב ראש, לוחץ, בדרך כלל בחלק הקדמי של הראש, נזלת מוגלתית ואף סתום. יש לכם את שלושת אלה, זה די ברור מה יש לכם, ואחוז הטעות הוא יחסית נמוך. זאת אומרת, אנחנו יכולים בדיוק מאוד גבוה, גם בלי בכלל לבדוק את החולה, לדעת שמדובר בסינוסיטיס, כששלושת הסימפטומים האלה מופיעים, והם נמשכים מעל שבוע. בשביל להבחן יותר טוב סינוסיטיס, או להיות בטוחים במקרים שבהם התלונות הן לא כל כך אופייניות, נגיד אין את כל השלושה, או התלונה היא לא כל כך ברורה, מה שאנחנו יכולים לעשות בשביל לבסס את ההבחנה, זה לעשות בדיקה של האף עם מצלמה. מדובר במצלמה דקה, שאנחנו מכניסים דרך האף ויכולים להסתכל לעומק האף, לראות את האזור שאליו מתנקזים הסינוסים, אליו הם נפתחים בתוך האף. המצלמה הזאת קוראים אנדוסקופ. זו בדיקה שיכולה להתבצע רק אצל רופא אף אוזן גרון, לא רופא המשפחה ולא רופאים כלליים לא יכולים לעשות את הבדיקה הזאת. במקרים מאוד מיוחדים שבהם אנחנו לא לגמרי מבינים את התלונות של החולה, אבל בכל זאת משהו מאוד מפריע לו. בעצם הבדיקה האולטימטיבית, בדיקת ההדמיה, היא CT. אנחנו עושים CT וזה מאפשר לנו ראייה תלת-ממדית מאוד מדויקת של מה קורה בתוך הסינוס. דבר נוסף זה צילום של הסינוסים, לצערי הוא מבוצע יותר מדי. מדובר בבדיקה שהדיוק שלה הוא מאוד נמוך. ההמלצה שלי היא להימנע מצילום סינוסים ולא לעשות. אז לסיכום יש לנו בעצם 3 דרכים להבחן סינוסיטיס. הדרך הראשונה היא כמובן הסיפור של החולה והתלונות. יכול להיות, שלושת התלונות המאוד אופייניות זה אף סתום, נזלת מוגלתית וכאב לוחץ בראש. למי שהתלונות האלה לא כל כך ברורות, אנחנו יכולים לעשות אנדוסקופיה, זאת אומרת, מכניסים מצלמת וידאו קטנה דרך האף ומסתכלים על הפתחים של הסינוסים, כדי לראות אם יוצאת מהם הפרשה, ואז ברור שזה סינוסיטיס. והדבר השלישי שאנחנו עושים מעט, משתדלים להימנע ממנו, אבל במקרים מסוימים צריכים, זה CT.